שלום לכולם. כשהרב קוק קורא לציונות החילונית ולהרצל, חמורו של משיח, למה הוא מתכוון? שלום לכולם, שמי שלמה גלר וברוכים הבאים לעם ישראל וגאולתו. אנחנו ממשיכים בסדרה חמור של משיח, ולמעשה הסרטון הזה יהיה החלק האחרון שעוסק בסדרה, למעט נספחים נוספים, אבל זה הסרטון האחרון, ואנחנו למעשה מנסים לברר מה, כשהרב קוק אומר חמורו של משיח, כשהוא קורא לציונות החילונית ולהרצל חמורו של משיח, למה בדיוק הוא מתכוון, למי בדיוק הוא מתכוון, זה מה שאנחנו מנסים לברר כאן. אז כדי להבין את זה, עשינו סרטון אחד, הסרטון הראשון הסביר את זה שהגאולה באה בשני שלבים. השלב הראשון, גאולה חומרית, בניית מדינה וצבא וכלכלה וכל מה שצריך כדי שתהיה מדינה מתפקדת, ועל גבי זה אנחנו עוברים לשלב הגאולה השני, שבו גאולת הקודש, הגאולה הרוחנית, שבה נכנסת הרוחניות לתוך המדינה. החלק השני עסק בביטוי עצמו, חמורו של משיח, מה זה חמור, למה דווקא חמור, מה הוא מסמל. ראינו שחמור זה לא חיה מזולזלת, עוד נחזור לזה גם בהמשך. ראינו שהחמור מסמל את החומר, למעשה את הגאולה החומרית, והמשיח שרוכב עליו, והם באים ביחד לגאול את עם ישראל, המשיח מסמל את הגאולה הרוחנית, והוא רוכב על גבי הגאולה החומרית. אז החמור של משיח מבטא את שני השלבים הללו. דיברנו גם בסרטון השלישי על משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, כאשר משיח בן יוסף אחראי על הגאולה החומרית, על השלב החומרי, בניית המדינה, בניית הגוף של האומה, בעוד שמשיח בן דוד אחראי על בניית ופיתוח נשמת האומה, להכניס את הנשמה בגוף. דיברנו על זה שאין גוף בלי נשמה ואין נשמה בלי גוף, והם באים ביחד. בנוסף, סרטון נוסף שעשיתי היה על המאמר, על ההספד שנקרא המספד בירושלים, המספד שנשא הרב קוק כמה ימים לאחר מותו של הרצל. אנחנו נחזור למספד הזה. מי שעוד לא צפה בסרטון הזה, מאוד חשוב שיצפה, יכיר את המאמר הזה שנקרא המספד בירושלים, כי אנחנו נתייחס אליו בהמשך הסרטון הזה. והסרטון הזה כמובן יעסוק בשאלה מה היחסו של הרב קוק לחילונים באופן כללי, מה היחס שלו להרצל ולציונות החילונית, ולמעשה אנחנו נחלק את זה לשלוש. אז החלק הראשון יהיה באמת היחס של הרב קוק לחילונים, החלק השני היחס של הרב קוק להרצל, והחלק השלישי יעסוק בביקורת שבכל זאת יש לרב קוק על הרצל על הרצל וממשיכי דרכו, נגיד את זה ככה. בהמשך כנראה שיצאו עוד כמה סרטוני נספח נוספים, שיסבירו פסקאות או מאמרים שונים, ציטוטים שונים של הרב קוק, שמהם נשמע דברים נוראים על חילונים ועל הציונות החילונית, אז אם יתאפשר הזמן, אז גם נעשה אותם. אז ככה, אז לחזור, אני חוזר קצת על הראשונות, מאיפה התחלנו. יש כאן ציטוט של יאיר לפיד, שכבר קראנו אותו, אני אקרא אותו בזריזות. 6 ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, כתוב ב10 הדיברות. לא 6 ימים תשב בישיבה או מישהו אחר ישלם את החשבונות, לא 6 ימים תקבל קצבאות, לא 6 ימים יעבוד החילוני מהבוקר עד הערב, כי הוא חמורו של משיח. אנחנו לא חמורו של משיח, אנחנו היינו חמורו של משיח יותר מדי שנים. שימו לב שליאיר לפיד מפריע הביטוי חמורו של משיח, הוא חוזר עליו 3 פעמים. עכשיו, אני לא בטוח שיאיר לפיד הבין את המושג הזה, בעיקר מפני שהוא מכוון את המושג הזה, כשהוא מדבר בכנסת, באותו זמן הוא דיבר אל חברי הכנסת החרדים, והם לא ממש מתייחסים אל החילוני כחמורו של משיח. מי שמתייחס
מי שמשתמש בביטוי הזה ביחס לציונות החילונית, זה דווקא האנשים הציונים דתיים. אז לכן אני לא חושב שיאיר לפיד הבין את הביטוי הזה כמו שצריך. זה בדיוק התפקיד של הסרטון הזה להסביר את זה. אבל בכל מקרה אנחנו רואים שזה מפריע לו הביטוי הזה. אנחנו ננסה להבין למה. גם במסגרת ההפגנות נגד הרפורמה המשפטית, ובסוגריים, הסרטון הזה לא עוסק בפוליטיקה, והמטרה שלו בכלל לא פוליטיק, ולא מעניין אותי כרגע הנושא הפוליטי, זה לא חלק מהסרטון. הסרטון בא להסביר את המושג חמורו של משיח, מה המשמעות האמיתית שלו, ולתקן את ההבנה המוטעית שנוצרה כלפי הביטוי הזה. דן חלוץ משתמש בביטוי הזה בהפגנה כנגד הרפורמה המשפטית לפני מספר חודשים, לפני חצי שנה בערך. סמוטריץ' ובן גביר לא היו ולא יהיו אחים. שאיפתם של השרלטנים הללו היא להשתמש בנו כדי להוציא את מזימת מדינת ההלכה אל הפועל. אנחנו ביניהם חמורו של המשיח, אבל אנחנו נבעט אותם החוצה מחיינו. אז לא חצי שנה, לפני כמעט שנה, דן חלוץ בהפגנות, משתמש גם הוא בביטוי הזה, ונשים לב רגע מה הוא אומר כאן. מבחינתו חמורו של משיח, זה הביטוי של להשתמש בנו כדי להוציא את מזימת מדינת ההלכה אל הפועל. דן חלוץ רואה בזה זלזול, כאשר קוראים לציונות החילונית חמורו של משיח, הוא מבין את זה כביטוי מזלזל כלפי הציונות החילונית, ובנוסף, הוא רואה בזה ביטוי לניצול שהציונות הדתית, הציונים הדתיים, מנצלים את החילוניים בדרך אל מדינת ההלכה, שאותם הם יכפו בסופו של דבר על הציבור החילוני. כך דן חלוץ מבין את הביטוי הזה. גם תמר זנדברג, בבחירות מספר 4, כשממשלת בנט קמה, אמרה את הביטוי הבא, לא נשב בממשלת סיפוח ופסקת התגברות, ולא נהיה חמורו של משיח, בשביל שבנט ייכנס לממשלה של נתניהו. אז גם כאן תמר זנדברג משתמשת בביטוי הזה, היא מבינה אותו כביטוי מזלזל, וכביטוי לניצול, שבנט מנצל את מרץ במקרה הזה, על מנת להיכנס לממשלת נתניהו. אז אם נסכם, כשהם משתמשים בביטוי חמורו של משיח, אותם פוליטיקאים, מה הם מבינים, ומה הציבור ששומע את הביטוי הזה, מה הוא מבין? כנראה שמה שהוא מבין, שקודם כל חמור זה חיה מזולזלת, אנחנו היום קוראים לאדם שאנחנו רוצים לפגוע בו, אנחנו קוראים לו חמור. אז כשבאים הציונים דתיים ומשתמשים, ולמעשה לא הציונים דתיים, אלא הרב קוק, כשהרב קוק קורא לציונות החילונית חמורו של משיח, אז זה נשמע כביטוי מזלזל, אתה חמור, אתה נמוך, אתה גרוע, ואולי אפילו יכולים לשמוע כאן שנאה של הדתיים כלפי החילונים. בנוסף, יש כאן ביטוי של רכיבה, משיח רוכב על החמור, הביטוי הזה, זה כביכול מבטא ניצול, הדתי מנצל את החילוני, כאשר המטרה היא להביא את המשיח, להחזיר את כולם בתשובה, ושכולם יהיו דתיים ושומרי שבת וכשרות, ויכפו את ההלכה על החילונים. עכשיו, היות והרב קוק הביטוי הזה חמורו של משיח הוא לא ביטוי חדש, הוא ביטוי שקיים בספר הזוהר, אבל מי שמחבר את הביטוי הזה, חמורו של משיח, אל הציונות החילונית, זה הרב קוק. ולכן, לפעמים הרב קוק מואשם בזלזול הזה כלפי החילונים, אז אנחנו נברר את הדבר הזה. האמת היא שהרב קוק, מי שיראה את הכתבים, אנחנו נראה כמה דוגמאות בהמשך. הרב קוק אהב כל יהודי, כולל חילונים. זה דבר שיהיה ברור, ואנחנו נראה את זה עוד מעט. בנוסף, הדתיים לא שונאים חילונים. הדתיים, הציונות הדתית, שוב, אני לא מדבר, כשאני אומר הציונות הדתית, אני לא מתכוון למפלגה, מתכוון לציונים דתיים, הם לא שונאים חילונים, וזה ברור. זה קודם כל, אני יכול לומר, כמי שלמד בישיבה ציונית דתית, מלמדים אותנו הפוך, מלמדים אותנו לאהוב כל אחד ואחד מישראל, גם את מי שלא שומר תורה ומצוות. זה הדבר הראשון, וזה נלמד מתורתו של הרב קוק, לא פחות.
בנוסף, אנחנו רואים שהציבור הדתי והציבור החילוני מעורב. יש גם גרים ביישובים מעורבים, בערים, גם עושים צבא ביחד, נלחמים. אנחנו עכשיו נלחמים ביחד, אני עם החברים שלי, שאינם שומרי תורה מצוות, אנחנו נלחמים ביחד כדי להגן על עם ישראל. ובעבודה אנחנו עובדים ביחד. וגם המשפחות שלנו, המשפחה שלנו מורכבת מחלק חילונים וחלק דתיים, אז זה הכל מעורבב. להגיד שיש שנאה, זה נשמע מאוד מאוד מוזר, זה לא הגיוני. ובטח גם לא זלזול. החמור, אם נחזור לחמור, החמור ראינו גם בסרטון השני, שהחמור חיה מכובדת, שבט שלם, שבט יששכר, מכונה חמור, ולא כביטוי של זלזול, הפוך, כביטוי של כבוד, כביטוי של בעל חיים, שאנחנו סומכים עליו שהוא נושא את הכל, שבלעדיו אנחנו לא יכולים להתקדם. אז החמור חיה מכובדת, ורק היום, בדור שלנו, אנחנו משתמשים בביטוי חמור כביטוי מזלזל, אבל בעבר, בוודאי בימי המקרא, חמור לא היה ביטוי מזלזל. ועוד נקודה אחת אחרונה שחשוב לומר, וזה המיתוס, המיתוס שהציונות החילונית שווה רק חילונים. לא, זה לא נכון. כשהרב קוק משתמש בביטוי הציונות החילונית, הוא בכלל לא מדבר על חילונים. יש לנו, כשהרב קוק משתמש בביטוי הציונות החילונית, הוא מתכוון לכל מי שבונה את בניין החול של המדינה. כל מי שבונה, ולכן זה גם דתיים וגם חילוניים. אנחנו נראה את זה בהמשך, ולכן לא יכול להיות שיהיה ניצול. אז עד עכשיו, ממש בקצרה, הבאתי את כל הדברים שאנחנו הולכים לראות בהמשך הסרטון. אז קודם כל נתחיל עם היחס של הרב קוק לחילונים. ואי אפשר להתחיל את זה בלי שאנחנו קוראים קודם כל בספר מידות הראייה בערך אהבה. הרב קוק בספר הזה עוסק בכל מיני מידות, ופה בחלק הזה של הערך אהבה, כולם חייבים לקרוא את הדבר הזה. הרב קוק כותב כך, אהבת כל המעשים, המעשים הכוונה כל מי שהקדוש ברוך הוא עשה, כל מה שנברא, כל הברואים, כל הבריות. אהבת כל המעשים כולם היא קודמת לכל, אחר כך אהבת כל האדם, אחריה אהבת ישראל, שהיא כוללת הכל, שעתידין ישראל לתקן כל המעשים כולם. אז אני לא מסביר כרגע איך אהבת ישראל כוללת את הכל, אולי בסרטונים בהמשך נעשה את זה, אבל מה שאנחנו רואים כאן מאוד חשוב, שהרב קוק מתחיל, האהבה הראשונה שאנחנו צריכים להתחיל איתה היא אהבת כל המעשים. כי לא יכול להיות שאנחנו לא נאהב את מה שהקדוש ברוך הוא ברא. הכל פה זה הבריות שלו, אז אנחנו צריכים לאהוב אותם ואנחנו אוהבים אותם, כי אנחנו אוהבים את הקדוש ברוך הוא ואנחנו אוהבים את מעשה ידיו. ולכן אנחנו גם אוהבים את כל האדם, כולם, כל הגויים, את כולם. וגם אנחנו אוהבים את עם ישראל. נמשיך, עוד פסקה. אהבת הבריות צריכה להיות חיה בלב ובנשמה, אהבת כל האדם בייחוד, ואהבת כל העמים כולם, חפץ עילוים ותקומתם הרוחנית והחומרית. והשנאה צריכה להיות רק על הרשעה והזוהמה שבעולם. נקודת חיים, אור וקודש, תמיד לא זזה מהצלם האלוהי שנחנן בו האדם בכללו, וחוננו בו כל עם ולשון, כל אחד לפי ערכו, וגרעין קודש זה ירומם את הכל. מתוך נקודת חיים זו, אנו חפצים את העילוי הגמור שיחול בעולם, את תור הצדק והמשרים והשלמת היצור כולו, ואדם וכל אגפיו בתחילה. אז אי אפשר לפספס כאן, אהבת כל העמים כולם, השנאה, אנחנו שונאים אך ורק את הרשעה והזוהמה שבעולם, את המעשים הלא טובים, אבל לא את האדם, אנחנו לא שונאים את האדם, אפילו אם הוא עושה מעשים רעים, את המעשים שלו אנחנו ננסה לתקן, את המעשים שלו אנחנו נשנא, את התוצאות שלהם אנחנו נשנא, אבל לא את האדם עצמו. ובגלל שבכל אדם בעולם יש צלם אלוהי, ואיך אנחנו יודעים את זה? מפני שכל אדם נברא, כל אדם הוא בן אדם, הוא הבן של אדם שנברא בצלם אלוהים. אז לכל אדם בעולם יש צלם אלוהים, והנקודה הזו, נקודת החיבור של כל אדם אל הקדוש ברוך הוא, נקודת צלם האלוהים שבו, היא מה שדרכה אנחנו יכולים להעלות את כולם, לרומם את כולם, וזה מה שאנחנו חפצים. אנחנו חפצים שבסוף כולם יתרוממו וידבקו בקדוש ברוך הוא, כי זה הדבר הטוב. אז אחרי שאנחנו רואים את הדבר הזה, אין ספק,
אין ספק, לא יכול להיות שהרב קוק שנא חילונים, זה לא בכלל אפשרות, ובוודאי שתלמידיו ותלמידי תלמידיו, אנחנו לא נשנא חילונים. בואו נראה עוד פסקה אחת בנושא הזה, מספר אורות, בחלק אורות ישראל, פרק אהבת ישראל, ומי שריח טהורה מקליטת ריח גן עדן של משיח בו, שזה רמז למי שלומד באמת התורה הפנימית, תורת הסוד, כמו שצריך, אז אותו אחד אינו רואה חובה על שום אחד מישראל, ואהבתו לכל אחד מישראל היא גדולה לאין קץ וחקר. רואה את האור הגדול שבנשמתם, את סגולת פארם ואת זיו התשובה החופף עליהם תמיד. את ברק הקודש ואת אור השכינה שנזזה מהם בכל עת ובכל זמן, בכל דרגה ובכל מקום. מה זה זיו התשובה? נבאר. הרב קוק, כשהוא מדבר על תשובה, הוא לא מדבר על איך שאנחנו היום משתמשים במושג תשובה. כשהיום אנחנו מדברים על מישהו שחוזר בתשובה, אנחנו מתכוונים לזה שהוא חוזר לקיים מצוות מסוימות, שמירת שבת, שמירת כשרות, להניח תפילין ודברים כאלו. אבל כשהרב קוק מדבר על תשובה, זו לא הכוונה. זה לא תשובה מבחינת הרב קוק. מבחינת הרב קוק, כל אדם בעולם צריך לשוב בתשובה. כל אדם כולל הדתיים. מה זה לשוב בתשובה? מבחינת הרב קוק, אז לרב קוק יש ספר שלם, נקרא אורות התשובה, שעוסק במה זה תשובה. וצריך ללמוד אותו כדי להבין באמת מהי תשובה. אבל בקצרה, תשובה מבחינת הרב קוק, זה שכל אחד שב אל הקדוש ברוך הוא. שב אל מקור השמחה, אל מקור החיים, אל הטוב. מבחינת הרב קוק, אין דבר יותר טוב לאדם מאשר להידבק בקדוש ברוך הוא. זה הדבר הכי טוב, וזה מה שהרב קוק רוצה עבור כולם. ממילא, זה גם מתוך החיבור הזה, האדם כנראה גם ירצה לקיים את המצוות, לשמור מצוות. אבל זה יבוא רק בגלל שהוא ברצונו דבק בקדוש ברוך הוא. בוודאי שאין פה כפייה, ובוודאי שזה צריך להיות ברצון, ובוודאי שזה כולל כל אדם בעולם, כולל מי שכבר שומר שבת וכשרות. אז לכן, מתוך הדבר הזה, כל אחד, כן, מי שלומד תורת הסוד, הוא רואה את האור הגדול שבנשמת אותם שלא מקיימים תורה ומצוות, את סגולת פארם ואת זיו התשובה חופף עליהם תמיד, את ברק הקודש ותור השכינה שאינה זזה מהם, בכל עת ובכל זמן, בכל דרגה ובכל מקום. אני השם השוכן איתם בתוך תומותם עם עם ישראל. ובין כך בנים אתם להשם אלוהיכם, אשריך ישראל. אז מי שמחבר את עצמו לעם ישראל, זיו השכינה חופף עליו תמיד. אז בוודאי שאי אפשר לחשוד שהרב קוק שונא חילונים או מזלזל בחילונים, חס ושלום, ממש ממש לא. מי שאומר דבר כזה באמת לא למד תורת הרב קוק. אז עכשיו, אחרי שראינו את הדבר הזה, אחרי שהבנו מה צריך להיות היחס, ולפני שנתחיל להסביר איך הרב קוק מסביר במילים שלו את היחס, ומסביר את המושג הזה חמור של משיח, אני רוצה לתת כאן סקירה היסטורית קצרה. אז אנחנו חשוב שנבין ונקרא את דברי הרב קוק בהקשר לתקופתו. הוא בוודאי לא כתב בתקופה שלנו, אבל הוא כתב בתקופת מעבר. תקופת מעבר מדורות ראשונים לדורות שלנו. אני אסביר. למעשה עד המאה ה-19, עד תחילת המאה ה-19 או אמצע המאה ה-19, רוב היהודים היו דתיים. גם, אמנם היו תזוזות בעם היהודי, אמנם הייתה את הרפורמה, אבל גם הרפורמים היו דתיים. כולם שמרו תורה מצוות בצורה כזאת או אחרת. אנשים לא עזבו את דרך התורה מצוות, גם אם הם פירשו אותם באופן אחר. אבל החל מאמצע המאה ה-18, פחות או יותר, החלה עזיבה מאוד מאוד גדולה של שמירת המצוות. אם אני חוזר רגע אל הדורות הקודמים, מה ההבדל בין הדורות הקודמים לדורות שלנו? כאשר בדורות הקודמים, כשכולם היו דתיים, מישהו החליט לעזוב את שמירת המצוות, זה היו משתי סיבות עיקריות. אחד, בן אדם שבאמת החליט לפרוק עול כליל, לעזוב כל דבר מוסרי, כל מעשה מוסרי וכל התנהגות טובה, לצורך התאוות שלו, תאוות בשרים, תאוות יין, מתוך התמכרות למשהו. אז אנשים כאלו באמת עזבו את הכל וזרקו את הכל, והחברה זרקה גם אותם. הסיבה השנייה, והיא אולי הקשה יותר,
זה כאשר לאנשים היה קשה, הגלות הייתה קשה, להיות יהודי היה מאוד מאוד קשה. לא היה מספיק עבודות, לא היה כל כך ליהודי במה לעסוק, חיו בדרך כלל באזורים נחותים, גרועים, שאי אפשר היה לתקן. אז הגורל היהודי היה קשה מאוד, ואנשים חיפשו לעזוב את הגורל היהודי הזה, והרבה פעמים גם מנעו מיהודים מלהתקדם, אם זה באוניברסיטאות או בתפקידים פקידותיים כאלו ואחרים, כדי שאדם יוכל להתקדם הלאה ולהתעשר, לפרנס את המשפחה שלו בצורה טובה, הרבה אנשים החליטו להתנצר, להשתמד, לעזוב את הדת היהודית ולעבור לדת אחרת. לא היה באמצע, לא היה אדם ללא דת, לא היה מושג כזה. ולכן כאשר בן אדם עשה מעשה מאוד מאוד קיצוני כזה, של לעזוב לגמרי את הדת היהודית, הרבה מהם גם תקפו את היהודים, ועזרו לנוצרים לתקוף את היהודים. אבל ברגע שאדם כזה עושה כזה דבר, הוא גם מתנתק מעם ישראל, הוא מנתק את עצמו ביודעין, והוא אומר, אני כבר לא חלק מהעם הזה, והרבה פעמים גם שונא את העם הזה. ולכן התגובה של הקהילה כנגד המעשה הקיצוני הזה, היה מעשה קיצוני משלהם, שזה נידוי וחרם, ולשבת שבעה על בן אדם כזה. מי שרוצה, אם אתה חושב לעצמך רגע להפסיק לשמור שבת, מיד אתה תחטוף. זה לא טוב. כי המשמעות של זה, אם אתה תעזוב, אתה עוזב את הכל. אתה עוזב את עם ישראל, אתה עוזב אותנו, אז אנחנו מעזיבים אותך. ולכן בתקופות שעברו, בדורות שקדמו לרב קוק, כמות הכופרים הייתה קטנה. אבל בדורות האחרונים, דורות שהתחילו קצת לפני דורו של הרב קוק, וכמובן נמשכו ביתר שאת בתקופתו של הרב קוק, הייתה עזיבה גדולה מאוד של יהודים את דרך התורה והמצוות, אבל בניגוד לפעמים הקודמות הם לא הפכו להיות נוצרים. אדרבה, קודם כל הם נשארו מוסריים, הם התחברו לתנועות, אם זה התנועות הסוציאליות והקומוניסטיות, או תנועות אחרות, היו מאוד מאוד מוסריים ורצו לקדם את העולם ולהרים את העולם למקום הרבה יותר טוב. הם בוודאי לא עשו את זה לצורך התאוות שלהם. ובנוסף, הרבה מהם היו מאוד מאוד מחוברים להצלחת עם ישראל, במיוחד כשאנחנו מדברים על התנועה הציונית, כאשר הרבה חילוניים רצו לקדם את השיבה לארץ ישראל. בוודאי שהם פעלו מתוך רצון לעזור לעם ישראל. אז השאלה שתשאל, אנחנו נראה עוד רגע תשובה של הרב קוק לעניין, מדוע הם קמו ועזבו? עוד נקודה חשובה שצריך לומר, זה שבתקופת הרב קוק לא היה חילונים, ולא היה חרדים, ולא היו דתיים. אלו מושגים מודרניים יחסית, מושגים מפחות או יותר אחרי תקופתו של הרב קוק. בתקופת הרב קוק היו שני סוגים, היו יראים וחופשיים. יראים זה אלו ששמרו תורה מצוות, לא עזבו את הקהילה, לא עזבו את עם ישראל, והמיעוט שהפכו עם הזמן לרוב, שכן עזבו, נקראו חופשיים, כי הם חופשיים מהמצוות, אנחנו משוחררים מלקיים את המצוות. אז אלה שני המושגים, אין חילונים ודתיים, וגם את זה צריך להבין כשקוראים את הרב קוק. אז עכשיו בואו נראה מה הרב קוק אומר בנושא הזה. אז ככה, אז הרב קוק כותב מאמר שבא להסביר ב-1906 הרב קוק כותב את מאמר הדור. המאמר הזה בא להסביר את התהליך, הסבר היסטוריוסופי, מה עומד מאחורי העזיבה של יהודים רבים בדרך התורה והמצוות, ועם זאת להישאר מחוברים לעם ישראל, מה ההבדל בין הדורות הקודמים לדורות של דורנו. אז אני מביא פה בקצרה. ברובי תקופות ההיסטוריה אנחנו מוצאים חכמים נעלים גדולי רוח בדורות הראשונים, שאנו משתאים על גודלם ועוז רוחם, אבל הכלל הוא היה נתון בשפל המצב, בין בדעת, בין במוסר. אז בדורות הראשונים, החכמים היו מועטים, ואותם חכמים מועטים היו חכמים מאוד מאוד מאוד. שאר האנשים לא היו מאוד חכמים, ולא התעסקו בכל השאלות הגדולות, ולכן כאשר מישהו בכל זאת היה לו שאלה, היה לו חכם גדול להיוועץ איתו, לקבל תשובה. בדורות האחרונים לעומת זאת, וזה על שם זה, על שם הדור הזה, נקרא מאמר הדור,
בדורות האחרונים התחילו הענקים להתמעט, והכלל הולך ומתעלה. במילים אחרות, המרחק בין אותם גדולים, אגב, לא רק בעם ישראל, בכל העולם, המרחק בין הגדולים לבין שאר העם הצטמצם, ושאר העם עלה כלפי מעלה. מצד שני, אותם גדולים, אותם מנהיגים, כבר לא היו כל כך גדולים, כי המרחק הצטמצם. בעמנו נתמעטו הבורים, ולעומתם נתמעטו והקטנו הגאונים והצדיקים. כבר אין גדולי עולם כמו הרמב"ם, וכמו רבי עקיבא, וכמו רבי יהודה הלוי, כבר אין אותם. בתקופה הנמהרה של עכשיו, הדבר בולט למאוד, וזאת העלייה של הכלל ההמוני, הסבה גם כן ירידה, שהדור שהוא מוצא את כל מה שהוא שומע ורואה מהורים ומורים, קטן מערכו, אז מוסרם אינו לוקח את לבבו ואינו משביר את צמאונו. וזאת הבעיה, כאשר הדור מתחיל לשאול שאלות, והוא שואל שאלות טובות, שאלות קשות, והדור של ההורים שלו נשען על אותן תשובות שניתנו בדורות הקודמים, והן כבר לא, התשובות לא מספקות, הן תשובות, בדרך כלל היו תשובות קטנות מדי, לא מספקות. אז הבן אומר, אם אין תשובה טובה, אז אולי זה לא נכון, או אולי צריך לעזוב את זה, או אולי צריך להתקדם למשהו אחר. שם נמצאת נקודת הבעיה. ולכן, גם אינו מטיל עליו שום אימה ופחד, שכבר התעלה בתכונתו מלהיות מעמיד אופי לחייו, מפני בריחה, מפחד איזה שיהיה, בין מוחשי, בין ציורי, בין חומרי, בין רוחני. כבר לא מפחיד אותו הגהנום, כבר לא. זה לא משנה כמה תאימו עליו, שאם אתה לא תשמור שבת, תיכנס לתנור מספר 4, זה כבר לא מפחיד. זה לא מעניין אותו. הצרות והתלאות הנוראות עשו לנקשה ועז, עד שכל בלהות ופחדים לא יזעזעוהו. הוא מוכשר רק להתרומם, ללכת באורח חיים ההולכת למעלה למשכיל. אבל לא יוכל, גם אם ירצה, להיות כפוף ושכוח, נושא עול ונטל, אשר לא יוכל למצוא בתוכו רושם של אור חיים לדעה ורגש. הוא לא יוכל לשוב מיראה, אבל מאוד מוכשר הוא לשוב מאהבה, שירת הרוממות תתחבר עימה. אז בכמה מילים, יש תשובה מיראה, יש תשובה מאהבה. תשובה מיראה זה כשמפחידים את האדם, אם אתה לא תשמור שבת, יבוא ברק ויהרוג אותך, יזרקו אותך לגיהנום. זה תשובה מיראה, אדם מפחד, או שיזרקו אותך מהקהילה. אז אדם שומע דבר כזה, אומר, טוב, אז אני אשמור שבת. אבל זה כבר לא עובד בדור של הרב קוק. הרב קוק אומר, אנחנו הגענו לתקופה, לדור, שצריך לשוב מאהבה. לשוב מאהבה אומר שיראת הרוממות תתחבר עימה. לשוב מאהבה מתוך שאני מכיר את הקדוש ברוך הוא, מתוך שאני דבק בו, אני רוצה להידבק בקדוש ברוך הוא, כי אין דבר טוב יותר לאדם מאשר להידבק בקדוש ברוך הוא, ממילא אני גם רוצה לקיים ולשמור את המצוות שהוא מצווה אותי, מתוך יראת כבוד, מתוך רוממות. אז אלו תשובה מהירה ותשובה מאהבה, והדור שלנו, אומר הרב קוק, מתאימה לו תשובה מאהבה. הרב קוק אומר דברים דומים ובהרחבה אל הרב מילשטיין באיגרת שהוא כותב בתר"ע, אנחנו מדברים על 1910. 1910, אומר הרב כך, על דבר אשר אמרתי שכעת יש תקווה בעזרת השם להציל גם כן את הנפשות מעם קודש שנפלו ברשות הכפירה, רחמנא ליצלן, ולא יעצור זה מה שאמרו חז"ל על זה, כל באיה לא ישובון, מפני שאחרי משך זמן גדול כל כך, שנתבשם אוויר העולם מקדושת תורתנו הקדושה. איבדה הקליפה את כוחה עד שלא תוכל להחזיק מעמד שלא להשיב ולהציל מידת ערב. וידידי שאל על דבר טעם דבר הזה. הנה אהובי, אז בעצם זאת השאלה, לפני שניתן את התשובה. השאלה היא, איך, בעצם הרב מילשטיין שואל את הרב קוק, על סמך מה אתה בא ואומר שיש הבדל בין התקופות. עד היום, כשמישהו עזב את דרך התורה והמצוות, ונפל לכפירה, על זה חז"ל אמרו, כל באיה לא ישובון, הוא לא יכול לשוב בתשובה. איך אתה מצפה שהוא ישוב בתשובה? מה ההבדל היום מאז? הוא עונה לו ככה, הנה אהובי, אלה הם מהעניינים העומדים ברומו של עולם, ומקורם קודש ברזי תורה. הרב קוק יחזור על זה שוב ושוב. מקורם קודש ברזי תורה. ולאהבת ידידי רמוז לו בקצרה, כמו שתמיד ברזי תורה. כלל גדול הוא, שאף על פי שהעולם יורד תמיד בירידה אחר ירידה, מכל מקום אין זה כי מצד החיצוניות שלו.
דהיינו שהמעשים והמידות נופלים, ואינם בערך של דורות הראשונים מצד פרטיות הנשמות. בדורות שעברו היו נשמות גדולות מאוד, הרמב"ם והרבי יהודה הלוי, איזה אנשים גדולים. אז ביחס אליהם בוודאי שהמעשים היום הם קטנים יותר מצד פרטיות הנשמות. אבל מצד הפנימיות, דהיינו כוח הכלל של כללות קדושת האומה, כנסת ישראל, כל דור ודור מוסיף על הדורות הראשונים. אז האדם מחולק לשניים. יש מי שאתם רואים, זה הצד החיצוני שלי. ובצד החיצוני לא רואים שאני מחובר למשפחה שלי, לא רואים שאני מחובר לעם שלי, יש אותי. אבל החלק השני שלי, זה בצד הפנימי, זה החיבור שלי למשפחה שלי ולעם שלי. אז זה החיבור מצד הפנימיות. בצד הפנימיות אני חלק מכלל ישראל. דהיינו כוח הכלל של כללות קדושת האומה, כנסת ישראל. ומבחינה הזאת כל הדורות, גם הדור של הרב קוק, דור שלנו, שיש בו הרבה יותר כופרים, מאשר בדורות קודמים, גם הוא מוסיף אור על הדורות הראשונים. ועל כן, בזמן שהיה רחוק מגאולה, היה אפשר לקליפה להתלבש באמונות רעות בפועל, כמו עבודה זרה וכישוף, שעל זה אמרו חכמים, כל באיה לא ישובון. ומי שבאמת כפר, אז הוא כפר עד הסוף, ואי אפשר כבר היה להשיב אותו. אבל בזמן הקרוב לגאולה, אין כוח לקליפה להמציא אמונות רעות, כי אם להקליש חס ושלום את אור האמונה בלב החלשים, רק להקליש. וחלישות זו, אף על פי שהנלכדים בה חושבים שהיא כפירה, והם כמו נתפסים ברשת באין דרך הצלה, אין לה שום ערך של מציאות כלל, כי אם חסרון הסברה והערת השכל והרגש. כל הנקודה, למה יש היום כופרים? מפני שלא הסברנו להם טוב, ההורים, המורים, לא הסבירו, הדור הקודם לא הסביר להם טוב, מדוע צריך לשמור שבת, מדוע צריך לשמור כשרות, מה החשיבות של הדברים האלו, למה זה כל כך חשוב לעם ישראל, למה זה כל כך חשוב לעולם. על כן מיד כשמאירין להן בדרך השם, על פי דרכי שכל ישר והרגשות טובות הולך האור ומאיר עליהם, וסופם לחזור למוטב, והם שווה פשע ביעקב, עליהם יבוא לציון גואל. על כן, עלינו להיות בטוחים בחסדי השם יתברך, הזוכר חסדי אבות, ואנחנו נחזור לביטוי הזה בהמשך, הזוכר חסדי אבות, להביא גאולה לבני בנים, שכל בנינו, אפילו הנידחים והעובדים לפי מראית עין, יהיו לימודי השם, והכתוב אומר, ומרחקים יזכרוני וחיו את בניהם ושבו, כי הרע שבהם איננו קיים חיצוני, ובתוכיות הנשמה הכל טוב וקדוש, כי הם חלק מעם ישראל, הם לא ניתקו את עצמם מעם ישראל. על כן הם מתעוררים לכמה מחשבות של יושר וצדק, אותם שהצטרפו לתנועות הסוציאליסטיות השונות. אף על פי שהם טועים בדרכם, ולא זו הדרך ולא זו העיר, מכל מקום, הרבה מהם דבקים באומה בכללה, ומתפארים בשם ישראל, עד כדי כך שהיה חשוב להם לעשות דגל שקשור דווקא לטלית ולקרוא למדינה מדינת ישראל. אף על פי שאינם יודעים בעצמם מפני מה ולמה, ואף על פי שהם מחכים בזה את האומות שהם דבקים עכשיו כל אחד בלאומיות שלו. אז פה יש פה מידה קטנה של ביקורת על אותם כופרים, אבל עדיין מחוברים לעם ישראל. אנחנו נחזור לביקורת הזה בהמשך. וזהו סוד עני ורוכב על החמור, שאמרו בתיקוני זוהר, תיקון 60, שהוא דרה דעקבה דמשיכה. דעותיו מלגב וביש מלבר. בואו נסביר. אז הביטוי עני ורוכב על החמור, כבר ראינו. מה זה דרה דעקבה דמשיכה? הביטוי הזה מופיע במשניות האחרונות של מסכת סוטה. ושם מדובר על דור של עקבות המשיח, ושם אני אומר, בעקבות המשיח חוצפה יסגה. בדור של עקבות המשיח, אני לא מזמין מה זה הביטוי הזה, עקבות המשיח, אבל הדור שכנראה קודם למשיח, ובתקופתו של ביאת המשיח, הדור, החוצפה יסגה, יהיו יותר חוצפנים. זה הכופרים האלו, שהם חוצפנים כלפי ההורים שלהם, הם מזלזלים בהם. הם מזלזלים בידע שלהם, ברמת אפילו ברמת המחויבות שלהם לעם ישראל ולגאולה ולארץ ישראל. הדור הזה, אומרים בתיקוני הזוהר, הוא טוב מלגב וביש מלבר, טוב מבפנים, כן, מלגב, מלגו, יש דברים בגו, אז הוא טוב מבפנים, וביש רע מלבר, בר זה חוץ כמו חיות בר, אז טוב מלגב וביש
מלבר. זה הדור של כבוד המשיח, סוד כולו הפך לבן, טהור. והחמור, אף על פי שיש בו סימני טומאה, יותר משאר בהמות מאות, שמהם נמצאות שיש להם סימן תורה אחד, כמו החזיר למשל. אז אנחנו מאוד מזלזלים בחזיר, ולכאורה היינו צריכים לזלזל בחמור יותר, כי אין לו בכלל סימני טהורה, לחזיר לפחות יש סימן תורה אחד. מכל מקום, יש בתוכיותו קדושה, מה שאין בחזיר, שהרי הוא קדוש בבחורה, אלא שהיא גנוזה ומוסתרת מאוד, וסופה להיגלות על ידי העילוי של פדיון. אז החמור הוא חיה קדושה, הוא לא חיה מזולזלת. ואלה הם דברים שאי אפשר לבארם בכל עומקם, כי מפה לאוזן בשעת רצון המוכשרת להשבים לפני השם. אז הנה שוב הרב קוק אומר, כדי להבין את הדור שלנו, את התקופה שלנו, ולהתייחס אליהם נכון, אל אלו שעזבו את דרך התורה ומצוות, חייבים לעסוק, כן, לעסוק בתורת הסוד, לעסוק ברזי תורה, ובצורה הנכונה והאמיתית, ואז אנחנו יכולים להסתכל על הדור בצורה נכונה. ולכן הוא אומר, על כל פנים הנני על משמרתי אעמודה, לקרב ולא לרחק. זה ביטוי שנאמר על אליהו הנביא. לקרב ולא לרחק, ולקרב אפילו את המרוחקים בזרוע. וזאת תהיה כל מגמת תפילת קשרי ישראל. אותם קשרי ישראל שאמרנו, שהם עוסקים ברזי תורה, מה הם צריכים לעשות? להתפלל על עם ישראל, על אותם כופרים, לקשר את כל נשמות עם השם למקור החיים, שזה הקדוש ברוך הוא, ולגלות את אור הקדושה הטמון בהם, ואין ארוך ושיעור לשמחת עולמים וחדבת השם הבאה, מתהפכה חשוכה לנהורה. זאת עיקר התורה שנאמרת בהיכל משיח, כאמור ברש הזוהר. אז ברש הזוהר נאמר שמי שרוצה ללמוד בבית מדרשו של המשיח, צריך לדעת כיצד להפוך את החושך לאור ואת המר למתוק. ולקחת את האנשים המרים האלו, אותם שמבחוץ הם נראים, הם לא שומרי תורה ומצוות, אבל מבפנים יש בהם אור, יש בהם מתוק. ואת המתוק הזה אנחנו צריכים להגביר על המרירות שבהם. ויהיו נא דברי האלה לשמחת לב כבוד תורתו, ולב כל יראי השם המצפים לישועתו באמת. ולכן הרב קוק, אנחנו רואים מכאן, הרב קוק, כמו שאומר על משמרתי אעמודה, הרב קוק הוא מהמובילים, בוודאי בציבור האשכנזי בדורו, מהמובילים לקרב ולא לרחק. תנועת הקירוב, כל תנועת הקירוב שאנחנו רואים היום, שחלקן חרדיות, חלקן לא, בהתחלה לא היה מושג כזה של ארגון חרדי שיקרב יהודים לתורה ולמצוות. לא, בוודאי לא בתקופתו של הרב קוק. הרב קוק הוא מהמובילים, בוודאי מהמובילים אצל האשכנזים, את הרעיון הזה של לקרב את אותם כופרים, את אלו שעזבו את דרך התורה והמצוות, חזרה אל היהדות, ולא לזרוק אותם כמו שעשו בדורות הקודמים. וכאן אנחנו עוברים לאיגרת נוספת, איגרת מאוד מאוד חשובה, שצריך ללמוד את כולה, אני מביא כאן רק את העיקר. איגרת שכותב הרב קוק לרדב"ז, בתרע"ג 1913, אנחנו מדברים כהכנה לקראת שנת שמיטה, שנת שמיטה קרבה ובאה, והרב קוק בתוקף תפקידו כרב יפו והמושבות החדשות, אז היה את הרב של ירושלים והיה את הרב של צפת, שאלו היישוב הישן, מי שהיה הרב על היישוב החדש, זה היה הרב קוק. ובתוקף תפקידו כדי לדאוג שהמושבות החדשות לא יהרסו, לא ייכשלו בגלל שמגיעה שנת השמיטה. אותם מושבים דתיים שרצו לשמור שמיטה, אבל ידעו שאם הם ישמרו שמיטה, הם יאבדו את כל התוצרת, יאבדו את כל השוק, זה יהרוס אותם לגמרי, ולמעשה יהרוס את כל ההתיישבות. אבל גם אותם יישובים, מושבים לא דתיים, יישובים חילוניים, הרב קוק רצה שבכל זאת הם ישמרו במידת מה את השמיטה, או לפחות שלא יעברו על חוקי השמיטה. ולכן הרב קוק אימץ את ההיתר שהתקבל כבר לפניו, היתר המחירה, וכנגדו כתב הרדב"ז במה שנודע כפולמוס השמיטה. אז הרב קוק מסביר לרדב"ז מדוע הוא תומך בהיתר המחירה, ובעיקר הוא מסביר למה הוא מתייחס אחרת לאותם, למה הוא רוצה לעזור לאותם מושבים חילוניים, לאותם מושבים שעזבו תורה ומצוות. למה כל כך חשוב לו לעזור להם שלא יחללו את שנת השמיטה. הוא כותב כך, ומה שכתב מר לתמוה עליי במה שאני מקרב את הכל, גם את פושעי ישראל, כדי להחזירם בתשובה, ידע הדרת גאונו,
ששני דברים עיקריים ישנם, שהם יחד בונים קדושת ישראל והתקשרות האלוהית עמהם. האחד הוא סגולה, כלומר, טבע הקדושה שבנשמת ישראל מירושת אבות. כאמור, לא בצדקתך ולא ביושר לבביך, השם אלוהיך מורש את הגויים האלה מפניך. רק באבותיך חשק השם לאהבה אותם ויבחר בזרעם אחריהם, וייתם לי סגולה מכל העמים. והסגולה הוא כוח קדוש פנימי מונח בטבע הנפש ברצון השם, כמו טבע כל דבר מהמציאות, שאי אפשר לא להשתנות כלל. כי הוא אמר ויהיה ויעמדם לעד לעולם. אז זה הדבר הראשון שבונה את קדושת ישראל, וזה הסגולה. החיבור של האדם לעם ישראל, זה בלתי אפשרי לשנות את זה. אלא אם כן, באמת, הבן אדם משתמד, עוזב את עם ישראל לגמרי, מנתק את עצמו בכוח, אז האדם הזה אפשר לומר שהוא לא חלק מהסגולה. אבל מי שלא מנתק את עצמו מעם ישראל, אז עדיין יש בו את הסגולה. זה דבר שאי אפשר, גם אם הוא יחלל שבת, את זה הוא לא יכול לשנות. והדבר השני, הוא עניין הבחירה. זה תלוי במעשה הטוב ובתלמוד תורה. החלק של הסגולה הוא הרבה בעין ארוך כלל, יותר גדול וקדוש מהחלק התלוי בבחירה. אלא שברית כרותה היא שהסגולה הפנימית לא תתגלה בזמן הזה, כי אם לפי אותה מידה שהבחירה מסייעת את גילויה. על כן, הכל תלוי לפי רוב המעשה וקדושה, האמונה ותלמוד תורה. אז האדם לא יכול לומר, טוב, אני חלק מעם ישראל, אני לא יכול לשנות את זה, אז לא משנה מה אני אעשה, אני עדיין אהיה חלק מעם ישראל. אבל אם אתה רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא באמת, אתה רוצה לגלות החוצה, להוציא החוצה את הסגולה שלך, שהיא תבוא לידי ביטוי בפועל, בחיים, את זה אפשר לעשות רק על ידי שמירת תורה ומצוות. אבל אם אדם לא שומר תורה ומצוות, זה לא מנתק אותו מעם ישראל, הוא עדיין מחובר, יש לו את הסגולה, והסגולה הזאת מפעילה אותו למען עם ישראל, להילחם עבור עם ישראל. אבל כשאין את המעשים, זה פוגע. וכל עיקרה של ברית אבות, שאיננו פוסק, אפילו כשתמה כבר זכות אבות, אז יש לנו ברית אבות, שזה דבר שקרתו אותו וזה לא יפסיק אף פעם, ויש את זכות אבות, שזה תלוי במעשים. אז כל עיקרה של ברית אבות הוא בא מצד כוח הסגולה, ובעקבה דמשיכה מתגבר ביותר כוח הסגולה, שהוא תוכן זוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. כלומר, לא מצד הבחירה שהיא באה מצד המעשים הטובים שבבנים ומצד התשובה, אלא למען שמו המתגלה על ידי זכירת חסדי אבות. אז אם אתם זוכרים, בסרטון הראשון, כשעסקנו בשני שלבי הגאולה, גאולה חומרית וגאולה רוחנית, הגאולה החומרית אמרנו שהקדוש ברוך הוא מחזיר את עם ישראל לארץ ישראל, ומתחילים לבנות מדינה, וזה לא תלוי בכלל בשאלה האם אותו עם שמוחזר, האם עם ישראל בתקופה היא שומר תורה מצוות ברובו או לא שומר תורה מצוות. זה בכלל לא תלוי בזה, אלא זה נעשה למען שמו של הקדוש ברוך הוא, כי כל זמן שעם ישראל יושב בגלות, ללא מדינה משלו בארץ ישראל, זה חילול שמו של הקדוש ברוך הוא. ולכן הקדוש ברוך הוא משיב אותנו, וזה לא תלוי במעשים, זה לא תלוי בבחירה, זה תלוי בסגולה, בברית האבות. ונשמות כאלו, אם מזדקק לקרב אותם, מי שאין בו דעה עמוקה של טביעת עין, לדעת לחלק בין הצד הסגולי הפנימי הקדוש שבהם, ובין הצד הבחירה המקולקל שבהם, הוא יוכל להתקלקל הרבה חס וחלילה. אז באמת, מי שלא עסוק ברזי תורה כמו שצריך, מי שאין לו טביעת עין לחלק, הוא עלול להתקלקל, לכן עדיף שלא ינסה לקרב אותם, שלא יתקרב אליהם. אבל מי שהוא תמיד שקוע ברעיונו, בהסתכלות פנימית, באור תורה וקדושה, ויראה עילאה, יראה עליונה, מצד רוממות ריבון כל העולמים חיי החיים ברוך הוא, ולא חס וחלילה ביראת התאה. אז רגע נסביר, יראה עילאה ויראת התאה, יראה עליונה, כמו שדיברנו על תשובה מאהבה, יראת הרוממות, מתוך כבוד והערכה ורצון להידבק בקדוש ברוך הוא, לעומת יראת התאה, שזה שאדם עושה מצוות כי הוא מפחד מה יקרה לו ושהרביצו לו ושיכב לו. אז מישהו תמיד שקוע ברעיונו, בהסתכלות פנימית, תלמידי חכמים כאלה הינם מכירים בטבעם את טבע הסגולה הפנימית, ויודעים להפריד ממנה בדבקות מחשבתם את הקליפה הבכירית, והם חייבים ומוזהרים על זה, לקרב פושעים כאלה שסגולה פנימית יש להם, כדי לעורר יותר ויותר את כוח הטוב הצפון בהם, עד שיתגבר לגמרי על הרע הבכירי ויכניע אותו. והמינים והכופרים על פי רוב איבדו גם את הסגולה הפנימית, ומידה זו נוהגת ברוב הדורות. אז כפי שהסברנו קודם, באמת בדורות עברו,
מינים וכופרים, באמת איבדו לגמרי את הסגולה הפנימית, כי הם ניתקו את עצמם מעם ישראל, אפילו נלחמו בעם ישראל. אז הם איבדו את הסגולה הפנימית. אבל דור של עקבה דמשיכה, הם יוצאים מכלל זה, שהם כדברי תיקוני זוהר, טוב מלגב ובשמי לבר, והם חמורו של משיח. הם, דהיינו כל הדור של עקבות המשיח, זה כולל גם את אלה שכן שומרים תורה ומצוות. כל הדור הזה, הדור שלנו, הוא נקרא חמורו של משיח. שנאמר עליו אני ורוכב החמור, והכוונה כמו חמור שמבחוץ יש בו שני סימני טומאה, אם כן הטומאה בולטת בו יותר מבחזיר וגמל וכיוצא בזה, שיש בהם סימן טהורה אחד על כל פנים. מכל מקום יש בו בפנימיותו עניין קדושה גם כן, שהרי הוא קדוש בבחורה. בעניין מה שהתורה אמרה על זה שם, קדש לי, הוא גדול מאוד מאוד. אז הדור הזה שרובו, הגענו למצב שרוב היהודים אינם שומרים תורה ומצוות, זה דור של עקבה דמשיכה, עדיין יש בו בפנימיותו עניין קדושה, הוא קדוש בבחורה, וזה לא משתנה. ואת זה אפשר לתקן על ידי הפדיון. וכן הן הנשמות של אותם שהסגולה הישראלית לבדה מתגלה בהם בעקבה דמשיכה, ולהם יש תרופה אף על פי שיש בהם סירחון גדול וחושך רב וכבד מאוד. אז הרב קוק לא בא ואומר, זה בסדר, הם יכולים להמשיך לחלל שבת, ודאי שלא. מבחינת הרב קוק, אין דבר יותר טוב לאדם אשר להידבק בקדוש ברוך הוא, והדרך לעשות את זה, אין ברירה, זה על ידי שמירת התורה והמצוות שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו. אבל זה שאדם לא שומר תורה ומצוות, זה לא מנתק אותו מעם ישראל, ואדרבה, האדם הזה מחובר, ואנחנו רואים כמה שאנשים שביום יום לא שומרים תורה ומצוות, מאוד מחוברים לעם ישראל, עד כדי כך שהם מוכנים למסור את החיים שלהם למען עם ישראל. הרב קוק אומר על זה, אי אפשר להתייחס אליהם באותה צורה כפי שהתייחסנו בעבר, זה דור מיוחד, זה דור חמור של משיח, זה דור שמרמז על הגאולה. הנה הגענו לתקופה שבה הגאולה קורית, רואים את זה בעיניים. אז נסיים את החלק הזה, החלק שבו היחס של הרב קוק אל החילונים, בפסקה נוספת מאורות התחייה, ואומר ככה, הנפש של פושעי ישראל שבעקבתה דמשיכה, אותם שהם מתחברים באהבה אל ענייני כלל ישראל, לארץ ישראל ולתחיית האומה, היא יותר מתוקנת מהנפש של שלומי אמוני ישראל. אז יש לנו את היראים ואת החופשיים. אז החופשיים, פושעי ישראל, מחוברים באהבה אל ענייני כלל ישראל, הנפש שלהם יותר גבוהה, יותר מתוקנת מהנפש של אותם יראים שלא מחוברים אל ענייני כלל ישראל, שמעדיפים את השטייטל הפרטי שלהם, מעדיפים לא להתעסק בגאולת ישראל, לא רוצים להתעסק עם זה בכלל, אז הנפש שלהם קטנה יותר, שאין להם, זה היתרון של ההרגשה העצמית לטובת הכלל ובניין האומה והארץ. אבל הרוח הוא מתוקן הרבה יותר אצל יראי השם ושומרי תורה ומצוות. אף על פי שההרגשה העצמית וההתעוררות של כוח פעולה בענייני כלל ישראל, אינן עדיין אמיצות אצלם, כמו מה שהן אצל אלה שרוח עבעים אשר בתוכם מעקרת ליבם. ופה ביקורת קטנה, נראה את זה עוד מעט, נתייחס בהמשך לביקורת, עד כדי להתקשר בדעות זרות ובמעשים המטמאים את הגוף ומונעים את אור הרוח מלהתקן, וממילא סובלת גם הנפש מפגמיהם. כשאדם לא שומר תורה מצוות, אמנם הוא מחובר הרבה יותר מאותם שלומי אמוני ישראל אל ענייני כלל ישראל, אבל עם הזמן זה ייפגע, החיבור הזה ייפגע, בגלל שאין שמירת תורה מצוות, כך אומר הרב קוק. והוא ממשיך ואומר, התיקון שיבוא על ידי אורו של משיח, שעזור לזה הרבה, דבר ההתפשטות של תלמוד רזי תורה וגילוי אורות חוכמת אלוהים בכל צורותיה הראויות להיגלות. הוא שיעשו ישראל אגודה אחת ותתוקן הנפש של היראים שומרי תורה, אז היראים שומרי תורה צריכים לשוב בתשובה, על ידי שלמות הנפש שבפושעים הטובים. החיבור בין היראים לבין אותם פושעים, החיבור הזה יתקן את הנפש של היראים ביחס לענייני הכלל ותקוות הגשמיות והרוחניות המושגות בהכרה והרגשה אנושית. והרוח של הפושעים האלה תתוקן על ידי השפעתם של יראי השם שומרי תורה וגדולי האמונה. וממילא יבוא לאלה ולאלה אור גדול, והופעת תשובה שלמה תבוא לעולם, ואז יהיו ישראל מוכנים לגאולה. ומכאן אנחנו נעבור לחלק השני, שבו אנחנו נדבר על היחס של הרב קוק אל הרצל. אז כפי שראינו בסרטון הנספח, במאמר הספד, שנקרא המספד בירושלים, זה מספד שהרב קוק נשא
מספר ימים לאחר פטירתו של הרצל, הרב קוק, מתוקף תפקידו כרב של יפו והמושבות, התבקש מאנשי יפו להספיד את הרצל, ואכן הוא נענה לבקשה ונתן את המספד בירושלים, ששם בגדול הוא קרא להרצל חמורו של משיח, וייחס אליו את הכבוד הגדול הזה להיות חמורו של משיח, והדבר הזה צרם מאוד לאנשים, ליראים, לאנשי היישוב הישן, ופנו אל חמיו של הרב קוק, האדרת. האדרת היה הרב של ירושלים בתקופה ההיא, ופנו אליו, אמרו לו, איך החתן שלך מדבר ככה על הרצל הרשע הזה, איך הוא מדבר עליו? אז הרב קוק כמה ימים אחר כך שולח איגרת אל חמיו האדרת, ומסביר לו מדוע הוא החליט בכל זאת להספיד את הרצל, ובואו נראה את זה בפנים. והנה באו אליי שני נכבדים, וביקשו ממני, באשר הם מתאספים בבית הבנק פה, ביפו, לעשות כבוד לדוקטור הרצל, והם מוצאים שגם המתנגדים על הציונות לא יכחשו, כי מחשבות לטובה על ישראל היו בליבו. כן, הרצל חשב מחשבות טובות על עם ישראל, ואף על פי שלדאבון לבבנו לא מצא דרך הישרה, כן, הוא לא שמר תורה מצוות, מכל מקום אי אפשר לקפח אפילו שכר שיחה נאה. צריך, בכל זאת, מגיע לו קצת כבוד. ואין מהנימוס שלו לעשות זכר של אבל לכבודו בבית של פומבי, כי הבנק אנגליה פלסטינה דפו. אז מן הנימוס, אני חייב לעשות את זה, בוודאי מתוקף תפקידו כרב של יפו. על כן הבטחתים לבוא. ממילא מובן שאחרי ההסכם לבוא, לא חפצתי כלל לסרב מלדבר שם איזה דברים. כי חשבתי למשפט, כי בדבריי יהיה תועלת בעזרת השם. מה התועלת? אחד, שלא יעיזו יתר המדברים לדבר סרה על השם יתברך ותורתו, ועל חכמי ישראל. אם הרב קוק לא היה הולך לשם, כל אותם חופשיים שדיברו כנגד דרכי האבות וכנגד התורה והמצוות, כי מבחינתם אמרו בזה משהו קטן וישן ומיושן ושייך לגלות, אז הם היו יוצאים כנגד התורה והמצוות, או נגד חכמי ישראל. אז כשהרב היה שם, זה עזר להרגיע את הסיפור הזה. ותהילה לאל יתברך שכן היה, ודיברתי דבריי, כמובן בנחת ובנימוס, אבל גיליתי את היסוד של חסרון ההצלחה שבכל המבוקש שלהם. מפני שאינם שמים את יסוד היסודות בראש, קדושת השם יתברך ושמו הגדול, שהוא הכוח המקיים את ישראל כמשל המפתח והשלשלת גדולה, שבדברי חז"ל, תסתכלו בירושלמי שם מי שרוצה. אז בעצם יש פה עוד סיבה נוספת, למה היה חשוב לו לדבר, כדי להסביר להם שלעשות ציונות ללא תורה ומצוות, זה לא יחזיק מעמד הרבה זמן, זה ייפגע בסופו של דבר. אז כן, מפני שאינם שמים את יסוד היסודות בראש, קדושת השם יתברך ושמו הגדול. אז הכוח הזה, הדחף הזה שיש להם לגאול את עם ישראל ולבנות את מדינת ישראל, משהו ייפגע בדרך, כי זה לא מספיק מחובר אל קיום המצוות, זה לא מספיק מחובר אל שמו הגדול, להידבק בקדוש ברוך הוא. ולהידך גיסא מוטל גם כן על יראי השם, לא רק על אלה שלא יראי השם, לא רק על הפושעים, על החופשיים, גם על יראי השם להתייחס אל כל מי שרוצה לעשות איזה דבר טוב לישראל, אפילו באופן חומרי ורחוק, באהבה ושלום, ולהמשיכו לדרך השם הטובה. לא בטענה כללית להפריעהו ממעשיו, כי אם בטענה מפורשת, לתבוע את הקירוב לשם השם ותורתו הקדושה, וזה מה שאני, הרב קוק, עשיתי, טבעתי קירוב לשם השם. שאז אפשר שכל הכוחות המשתמשים עתה לרעה, יהפכו לטובה. ובדור זה, המסובך כל כך במבוכות ומהומות וריב לשונות, אם אותן התלמידי חכמים, שתהילה לאל זכו לשם, לא יכירו את כוח פעולתם, והתבטלו מכל מי שיבוא בהתלהבות דמיונית, שלא לבקש בשביל זה שלומם ותקנתם של ישראל, אם אותם חכמים, אם, כמוני, הרב קוק, אם אנחנו נשב בצד, ולא נתחבר אליהם, ולא נכיר את כוח פעולתם, ולא נבקש את שלומם ותקנתם, השם יתברך הוא יודע מה יוכל דבר זה לגרום, איזה צרות זה עלול להביא. צריך אומנם להתיישב הרבה, איך להנהיג בכל דבר ועניין בפרט, אבל חלילה לאחוז בזה שיטת חפץ, שמירת כבוד עצמו. כל מגמתנו צריכה להיות רק לכבוד שמיים שיתרבה, ולהיות מצפים לישועה על ידי תשובתן של ישראל. שרק תלמידי חכמים יוכלו בדרכיהם הטובים, ובשל חסד שימשך עליהם בזכות התורה לסבב זה. אבל יקטן בעינינו תיקון מועט, כי ההתחלה קטנה,
תוכל לסבב דברים גדולים באחרית, והשם יהיה גומר עלינו, אם נעשה את אשר בידינו. על כל פנים, אנוכי, לא הייתי רשאי בשום אופן להתנהג באופן אחר. הרב קוק אומר כאן, אין לי ברירה. בעצם, הרב קוק פה, באיגרת אפולוגטית, בכל זאת, מדובר פה על זה, הסברנו את זה בסרטון על מספד בירושלים, שהרב קוק הגיע לארץ, אנחנו מדברים פה על תרס"ד 1904, תמוז. הרב קוק הגיע לארץ בכ"ח באייר תרס"ד. כמה שבועות אחר כך נפטר הרצל. הרב קוק רק בתחילת דרכו, רב צעיר, הוא עוד לא מכיר את כל הפוליטיקה של ארץ ישראל, את כל המלחמות, הוא לא מספיק מכיר את זה, והוא נכנס פה, הוא דרך על מוקש, הוא נכנס פה למלכודת של להספיד את הרצל, ועכשיו הוא צריך להסביר למה זה היה חשוב לעשות את זה. אז הוא אומר, על כל פנים אנוכי, לא הייתי רשאי בשום אופן להתנהג באופן אחר, וחייבים כל יראה השם באמת לדון אותי לכף זכות. ומשהו חשוב לעבור על מצוות עשה בצדק תשפוט את עמיתך, אין לנו להיות אחראים עליו. אז הרב קוק אומר, תדון אותי לכף זכות, זה מצוות עשה של בצדק תשפוט עמיתך. לא הייתה לי ברירה, אני הייתי חייב לעשות את זה, אבל הייתה לזה חשיבות מאוד מאוד גדולה. אז הרב קוק כאן בדרך אפולוגטית, אין לי ברירה כל כך. בעתיד אנחנו נראה בהמשך שהרב קוק מדבר בהרבה יותר עוצמה והרבה יותר ביחס כבוד, בלי לפחד ביחס שלו להרצל. ולכן הוא מבקש שכל יראי השם חייבים לדון אותו לכף זכות. זה מצוות עשה. ומי שלא עושה את זה, אין לנו להיות אחראים עליו, לחוש לדבריו וחלומותיו. בשעה שהוא רוצה לעכב דרך המביא להרבות שלום בישראל ולקרבן לתורה. ממילא לא יכולתי כלל לעכב מלהספיד אותו. כי בזה היה גם כן מחלוקת גדולה ושנאה ניצחת. וכן בדבריי לא סיפרתי כלל בשבחו של דוקטור הרצל מצד עצמו, למעשה אפילו לא הזכיר את השם שלו במספד בירושלים, רק אמרתי כי מחשבה כזאת של הטבת מצבם של ישראל בארץ ישראל, כדאי אם היינו מוכשרים לה, בין מצד התשובה לשם יתברך בכלל קיום תורתו הקדושה וכבודה, וההסכמה להיות יסוד הכל מיוסד על כוח התורה והתשובה משנאת חינם ודרישת השלום מלב שלם כמו שאנו מחויבים, הייתה הולכת בהצלחה מפני שהייתה קרובה לחפץ השם יתברך. ועלינו לתקן הדבר על הבא, להיות כוח קדושת התורה עומד בראש התכלית, שיהיה זה בבן ישי בראש. הסברנו גם את זה בסרטון על משיח בן יוסף, שמשיח בן דוד, הלא הוא בן ישי, הוא זה שצריך להוביל את הגאולה, והרצון של ההטבה החומרית תהיה נסמכת עליה. זה החיבור של משיח בן יוסף למשיח בן דוד. ולאהוב שלומם וכבודם ואהבתם של ישראל באמת, אז יאר השם פניו אלינו, ויצליחנו בכל מעשינו בתחילה, בישועה קמעה, כדברי רבותינו הקדושים בירושלמי על איילת השחר, ואחר כך באור גדול מפליא, כימי צאתנו מארץ מצרים. אז זה השלב, ואז הרב קוק אומר, אין לי ברירה, הייתי חייב לעשות את זה. חשוב לשים לב, הרב קוק, עד כמה שהוא אפולוגטי כאן, הוא אומר, לא הייתה לי ברירה, הייתי חייב לעשות את זה, זה לא שהוא מתנער מהדברים. הוא אומר, אני לכתחילה הלכתי לשם, והיה לי חשוב מאוד לעשות את זה ולהסביר להם, והוא לרגע לא מזלזל בדרך שלהם, הוא רק דורש שזה יהיה מחובר לתורה ולמצוות. אבל הוא לא שולל את הרצל בכלל, והוא לא חוזר בו מהמספד בירושלים. אין פה שום אמירה כזאת במאמר הזה. רק הוא אומר, זה צריך להיות בבן ישי בראש, כפי שהסברנו על משיח בן דוד ומשיח בן יוסף. מבחינתו, הרצל, כשהוא התייחס אליו כמשיח בן יוסף, הוא משיח בן יוסף, זה לא השתנה. עכשיו, אפשר לראות את זה בצורה הרבה הרבה יותר ברורה, באיגרת נוספת, איגרת קצרה, מתר"ש 1910, לכבוד הוועד המסדר יובל הרצל שלום. אז הוועד המסדר יובל הרצל 50 שנה להולדת הרצל, רצו לעשות חגיגה, שימו לב איך הרב קוק מתייחס פה להרצל. את הזמנתם על ידי מר י' פרייר להשתתף עם החוגגים לשם זכר כבודו של מרים דגל תחיית האומה, דוקטור הרצל ז"ל. ליום מלות יובל שנים להולדתו קיבלתי את ההזמנה, והנני נכון למלא את דרישתם בכל רגשי אהבת אחים משותפים בשאיפה לתחיית האומה על ארצה ההיסטורית. שימו לב איך הרב קוק מתייחס לדוקטור הרצל זיכרונו לברכה. הוא בוודאי לא מתייחס אליו כאדם רשע, על אדם רשע לא אומרים זיכרונו לברכה, אומרים שם רשעים ירכב, לא, הוא מכבד אותו מאוד, זכר כבודו של מרים, דגל תחיית האומה.
בכל רגשי אהבת אחים. למה הוא מוכן לעשות את זה? בכל רגשי אהבת אחים. השותפות בינינו היא לא שותפות של תורה ומצוות. אתם לא שומרים תורה ומצוות כמוני, אבל אנחנו משותפים בשאיפה לתחיית האומה על ארצה היסטורית, ומתוך אהבת אחים שיש לי לכם, אני מוכן למלא דרישתכם. יותר מזה הוא אומר, הנני מתגעגע לדעת את כל דייקנות המשא ומתן של הפרטים החביבים בחיבת הזכר הכללי וכבודו. מאוד מאוד חשוב לי להבין איך אתם בונים את זה, את כל הפרטים, כי חשוב לו שהזכר כבודו של הרצל יעשה בצורה הנכונה והטובה, ברגשי כבוד וברכת התחייה הלאומית, בשם אלוהים מערכות ישראל, הקטן אברהם יצחק הכהן קוק. אני חושב שהדברים ברורים. נראה עכשיו, אחרי שהבנו את היחס של הרב קוק להרצל, אני חושב שהיחס ברור מאוד, יחס של כבוד. עכשיו נדבר קצת על הביקורת שיש לרב קוק, והתחלנו לראות את זה גם באיגרת שלו לחמי והאדרת. הוא אומר ככה, זו איגרת שנשלחה לאגודה המזרחית בי"ב מנחם אב תרש"ג, דהיינו 1913, מספר ימים, ממש שבועיים לפני הקונגרס הציוני השישי, הידוע כקונגרס הדמעות, קונגרס אוגנדה, בעצם הקונגרס שבו עסקו בשאלה האם לקבל את הצעת בריטניה על אוגנדה או לא. אבל הם עוד לא ידעו שזה יובא בפניהם, מה שעסקו בעיקר בכל הקונגרסים, למעשה מהקונגרס הראשון ועד לתקופתו ועד לאיגרת הזאת, 1913, עסקו בשאלת הקולטורה, שאלת האם, מה יהיה התרבות של העם שישב בציון, התרבות של מדינת ישראל לכשתוקם, והיה ויכוח אז, כאשר הרב ריינס ואחרים דרשו שהתנועה הציונית, שהקונגרס הציוני, לא יעסוק בכלל בשאלת הקולטורה, לא רצו שאותם חופשיים, שעזבו דרך התורה והמצוות, יקבעו מה יהיה התרבות של מדינת ישראל שתוקם. וחלק מזה היה באמת הנושא, אנחנו נראה את זה עוד מעט, הנושא של היחס של הקונגרס הציוני ושל התנועה הציונית אל הדת. אז זה הרקע לאיגרת הזאת, הוא אומר ככה, האומה בכללה עם כל גודלה וחוסנה הרוחני, עם כל גאון נשמתה, לא תוכל בשום אופן להיות מצטמצמת רק בהעוגה הצרה של חלומו של דוקטור הרצל ז"ל, זכרונו לברכה, עם כל יופיו ועוזו, לפי הערך, כן? רואים את היחס החיובי. הציוניות המעשית והעיונית, הפוליטית והדיפלומטית, דהיינו הציונות המדינית, וכל ענפיה יחד, כמו שיצאו מן הכוח אל הפועל עד היום, כל הפעולות הציוניות שנעשו עד היום, יש בהם עניינים נשגבים ונעלים, שאנו נקראים ממעמקי הווייתנו הישראלית לתומכם בכל כוחותינו הגשמיים והרוחניים. אין ספק בזה. אבל כל אלה יחד אינם כי אם הגוף הציוני. דיברנו, יש את גוף האומה ויש את נשמת האומה. אבל קוראים לנו מיד לזרק את הנשמה בהגבייה המכותבת. צריך להכניס נשמה לתוך הגוף הזה. כרגע הציונות, התנועה הציונית עוסקת רק בגוף האומה, בבניית המדינה. קוראים לנו מיד לזרק את הנשמה בהגבייה המכותבת הזאת, כדי שתהיה ראויה באמת לשמה, באופן שתרכוש לה מיד ולדורות את אותו כוח המושך הגדול, שיהיה יכול למשוך את האומה כולה אליה מגדולה עד קטנם, מכל המפלגות, הסדרות, הסיעות, הפיזורים השונים, שייתן לעולם את אותו המושג שמקור הציונות הוא ממקור הקדוש העליון. מקור הציונות הוא ממקור הקדוש העליון. הדרך שלכם לחבר את כל עם ישראל, גם את אותם יראים אל התנועה הציונית, זה על ידי חיבור אל מקור הקדוש העליון. לחבר את התנועה הציונית אל התורה והמצוות. התנ"ך נותן לה בכל העומק והעוד המסורתי, לא את כל שם סנוי בעולם הולך לבקש לו מקלט בטוח מרודפיו. לבדו ראוי להשיב לתנועת עולמים זו את חייה. לא, בעצם הרב קוק מתייחס פה אל משאלתו של הרב ריינס, שכל העניין של התנועה הציונית תהיה רק לדאוג למקלט בטוח, אבל לא להביא את הגאולה. מבחינת הרב ריינס וההולכים בדרכו, התנועה הציונית לא הייתה צריכה להביא גאולה, היא הייתה רק צריכה לדאוג
שיהיה פתרון לשאלת העם היהודי, שסובל ועובר צרות ופוגרומים, לדאוג לו שיהיה לו מקלט בטוח, זה הכל. ולכן מבחינת הרב ריינס ואחרים, לא שינה האם יעשו את זה בארץ ישראל או יעשו את זה באוגנדה או בקפריסין. אז אומר לו הרב קוק, התנ"ך, אם אנחנו נחבר את התנועה הציונית לתנ"ך, נותן לה בכל העומק והמאוד המסורתי, לא את כל שעם סנוי בעולם הולך לבקש מקלט בטוח, לבדו ראוי להשיב לתנועת עולמים זו את חיה. זה לא מספיק בשביל להשיב לתנועת עולמים זו את חיה, זה לא מספיק. אלא, מה התנ"ך נותן? שגוי קדוש סגולת העמים, גור אריה יהודה, נאור מתרדמתו הארוכה, והנה הוא הולך ושב אל נחלתו, אל גאון יעקב אשר אהב סלע. זה מטרה הרבה יותר ראויה, הרבה יותר חשובה וקדושה. ונשמה זו אי אפשר שתהיה נזרקת בתנועה, כל זמן שעל מצחה חקוק, עוד קין זה שהציוניות דבר אין לה עם הדת. אז כאן הרב קוק מתייחס למשפט שיכול להיות שהוא ייחס אותו להרצל, ככה הייתה השמועה שהרצל הוא זה שהוביל את הדבר הזה. בכל אופן, הרצל לא אמר את זה כנראה, מי שאמר משהו דומה היה כנראה מקס נורדאו, אבל זה מה שנתפס, זה החלק משאלת הקולטורה, האם הציוניות דבר יש להם עם הדת או אין להם עם הדת, האם התנועה הציונית באה לקבוע מה התרבות של העם שישב בציון, האם הוא יהיה מחובר לתנ"ך ולכל מורשת ישראל שבכל הדורות או לא. המזרחי, שזו התנועה המזרחית, התנועה שהרב ריינס הקים, שהיא התנועה של הציונים הדתיים, המזרחי צריך הוא לתבוע תמיד שהסעיף המחפיר הנ"ל יימחק מהפרוגרמה, ותחתיו ייכתב שהציונות מבוססת היא על יסוד תחיית האומה בתורתה על אדמתה. אז גם אם לא כולם, עכשיו, כן, הרב קוק לא אומר פה עכשיו צריך שכולם ישמרו תורה מצוות, לא, רק הוא אומר שהציונות, מאיפה הגיעה הציונות? הציונות הגיעה מכל המורשת של עם ישראל לאורך כל הדורות, מיסוד תחיית האומה בתורתה על אדמתה, שזה מה שתמיד התפללנו עליו לאורך כל הדורות. משם הכל התחיל, משם הכל הגיע, שזה מה שצריך להיות כתוב. בואו נראה עוד איגרת בהקשר הזה, אל הרב הירשנזון מהובוקן, איגרת יותר מאוחרת, תקופה יותר מאוחרת, בתר"פ 1920, ובדבר תנועת התחייה הלאומית שלנו עצמה, חושב אני שממות הרצל עליו השלום, שימו לב לביטוי, הרצל עליו השלום, עד עכשיו נתגלתה רק בצד החול שלה, שהוא גם כן דבר חביב ונכבד מאוד, ועתיד החול להיות בסיס לקודש שעליו תיבנה כל חמדת ישראל. אז צריך את החול ואת הקודש, וכדי להשלים את תנועת התחייה ולהעלותה לרום מעלתה, מוכרחים אנו ליצור את צד הקודש שבתנועה, שראוי לציין אותה בשם ירושלים, כשם העיר אשר השם שמה. כמו ששם ציון מציין את הרעיון החילוני או החולוני של המדיניות, חולוני או חילוני מלשון חול, יש את הציונות החילונית. הציונות החילונית זה לא הציונות של החילונים, והציונות הדתית היא לא הציונות של הדתיים, אלא הציונות החילונית זה הציונות שעוסקת בבניין החול, ושייכים אליה כולנו, גם דתיים וגם מי שלא דתי, גם שומרי תורה מצוות, גם מי שלא, כי כולנו בונים פה את המדינה ביחד. אז זה הציונות החילונית, כשהרב קוק אומר הציונות החילונית, לזה הוא מתכוון, הציונות שבונה את בניין החול של המדינה. אז השם ציון מציין את הציונות החילונית, את בניין הגוף של האומה. כן, יציין שם ירושלים את הרעיון של המקדשיות, אז מול הציונות החילונית תהיה הציונות המקדשית, ציונות שעוסקת בקודש. מכל האידיאלים התיאוריים העתידים לצאת ממנו לישראל ולאדם, ושני התנועות יחד ילכו במצב של ידידות ועזרה הדדית. אין פה כפייה ואין פה אחד חשוב מהשני, לא. ידידות ועזרה הדדית, שני התנועות ביחד, כי צריך את החול, את הציונות החילונית, ואת הקודש, הציונות המקדשית, צריכים ביחד לבנות את האומה. אבל גם כן במצב חופשי ובלתי משועבד, אין כפייה. הרב קוק פה בעצם אחרי שהוא התאכזב מהמזרחי, הבין שהתנועת המזרחי לא תקדם את חיבור הקודש עם החול, את הכנסת הקודש אל התנועה הציונית, שהציוניות דבר תהיה לה עם הדת. אז הוא החליט להקים תנועה משלו, תנועת ירושלים, דגל ירושלים, שהיא מקדמת באמת את הנושא הזה, להכניס את הקודש לתוך הגאולה, לתוך התנועה הציונית.
אז יאיר, ברגע שאנחנו נעשה את התנועה הזאת ונכניס את הקודש לתוך החול, אז יאיר מכל צד אור מכובד להדר את הצד השני, ויהיה לנו יפעת חול והדרת קודש, גם יחד. יוצאים וזוהרים מציון ומירושלים. ולמטרה זו נוסדה ונתרכזה פה כעת התרכזותנו בשם הסתדרות ירושלים, האומרת שכל איש ישראל צריך להיות ציוני, כדי לעבוד עבודת החול של האומה, כל איש ישראל צריך להיות ציוני, שומר תורה מצוות, לא שומר תורה מצוות, זה לא משנה, כדי לעבוד עבודת החול של האומה, שזו הציונות החילונית, וצריך להיות ירושלמי, גם אם אתה שומר תורה מצוות וגם אם לא, כדי לעבוד את עבודת הקודש שלה. כן, אנחנו צריכים גם את אותם שלא שומרי תורה מצוות, כדי לבנות את בניין הקודש של האומה. וכל הסתדרות צריכה להיות מונהגת מכוחות המתאימים לה. הסתדרות הציונית החילונית, אנשי חול מומחים לעניינם, והסתדרות הירושלמית הקדושה, אנשי קודש מומחים לעניינם. אז לצורך העניין אפשר לומר, לא יודע אם הרב קוק היה מסכים לזה לחלוטין, אבל אפשר לומר שסופרים כמו לצורך העניין א' ב' יהושע, היו מצטרפים אל ההסתדרות ירושלים, על אנשי קודש מומחים לעניינם, כי הוא מתעסק בענייני הרוח. ואנשים שהם מהנדסים, שהם רופאים וכדומה, הם בונים את בניין החול, הם הציונות החילונית. נראה עוד איגרת אחרונה בנושא הזה, עם עוד איזשהו ניואנס חשוב, לקראת סיום. זה איגרת משנה אחר כך, פחות או יותר, שוב למזרחי, ששם שוב הוא מנסה לקדם את הרעיון הזה של דגל ירושלים, הוא אומר ככה, בטבע של כוחנו הלאומי, אשר חייב להתגלות דרך התחייה הלאומית, קיימים שני כוחות, חול וקודש, ארציות ורוחניות. הכוח הארצי נתגלה היטב על ידי הציוניות. מאז שהניף הרצל את הדגל של ציון, מתבטאים במאמרים ארציים ובמכתבים ארציים ובפעולות ארציות, הכוחות של הצד הארצי של קישורנו עם ארץ ישראל, אותו הצד של התחייה הלאומית. אבל יותר גדול ועמוק מהצד החולוני, הארצי, הוא הצד התורני הקדוש של התחייה הלאומית, של קישורנו לארץ ישראל. אצל כל העולם הנאור, ארץ ישראל איננה רק מדינה, ארץ ישראל היא אצל האנושות, גם שמיים, קדושה, ואצלנו בוודאי, חוץ ממה שארץ ישראל היא מדינה, ארץ, הרי ראשית כל בשבילנו שמיים, קדושה. הצד הארצי של ארץ ישראל, צד החול, מתבטא היטב על ידי הציוניות, ועל ידי ההולכים בדרכו של הרצל, על ידי התנועה הציונית, על ידי הקונגרס הציוני. אבל הצד הקדוש, הצד השמימי, ואיננו יכול להיות מבוטא על ידה. אשר על כן, צריך שתהיה לנו תנועה מיוחדת, וזו היא תנועת ירושלים. וכשהזכרנו ציון על נהרות בבל, נשבענו בקדושה של השם ירושלים, אם אשכחך ירושלים, כן? על נהרות בבל, שם ישבנו, גם בכינו בזוכרנו את ציון, וכו' וכו', אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחכים, לא אזכרכי. אז יש לנו, בבכי הציון אנחנו מזכירים את ירושלים. עלינו לדעת שרק על ידי דבר הקודש, יאור כל כלה על ישראל לבנות את ארצנו הקדושה. כל זמן שאנו עובדים רק דרך הכוח של דבר החול, הרי אין עבודתנו בשביל אומותינו, כי אם אך ביד אחת, רק ביד השמאלית. אני מזכיר, בסרטון שעסקנו על משיח בן יוסף, דיברנו על זה שיש את צד שמאל וצד ימין, כאשר צד שמאל שם נמצא שולחן לחם הפנים, מבטא את החול, מבטא את העושר החומרי, שזה הלחם, מה שאוכלים. זה נמצא בצד צפון של המקדש, שהוא צד שמאל, כאשר אנחנו עומדים עם פנים למזרח. וצד ימין נמצאת המנורה, שהיא מבטאת את הצד של החוכמה, של הרוחניות. אז יש לנו את צד שמאל, שזה יד שמאל, זה הצד של החול, ויש לנו את יד ימין, שזה הצד של הקודש, של הרוחניות. עלינו לעבוד למען תחיית האומה עם שתי הידיים. חייבים לשים לב שהסתדרות ירושלים איננה סיעה או מפלגה בישראל. ההסתדרות ירושלים אומרת שכל יהודי חייב ליטול חלק בה, כי לכל יהודי צריך להיות חשוב גם בעניין החול של האומה, וגם בעניין הקודש של האומה, גם הגוף של האומה וגם נשמת האומה. אי אפשר לבנות את האומה בלי החול ובלי הקודש. אי אפשר להתרכז אך ורק בבניין החול, כי ברגע שאתה תבנה כבר את המדינה ותגיע לקצה, מה אז? שם החול צריך להיכנס, ובלי החיבור לחול, אם התנועה הציונית לא תתחבר
אם התנועה הציונית לא תחבר את החול אל הקודש, לא תחבר את התנועה הציונית אל הדת, אל התנ"ך, זה לא יצליח להחזיק מעמד לאורך זמן, זה ייפגע, זה עלול להתקלקל. אז אלה הדברים שהרב קוק אומר, כסיום בהקשר הזה של שתי הידיים, עכשיו כשאנחנו מבינים מה הרב קוק אומר, עם שני ידיים, יד שמאל ויד ימין, עכשיו אפשר לקרוא פה מדרש יפה מאוד של חכמים, ולהבין למה החכמים התכוונו. מדרש אומר על שירת הים, מקדש אדוני כוננו ידיך, אז המקדש מחונן על ידי שתי ידיים, חביב בית המקדש לפני הקודש ברוך הוא, שכשברא הקודש ברוך הוא את העולמו, לא בראו אלא בידו אחת, שנאמר, אף ידי יסדה הארץ, זה יד שמאל, ידי, וימיני טיפחה שמיים. אז יד זה שמאל, יסדה הארץ, שזה החול, וימיני מטפחת את השמיים, את הרוחניות. קורא אני עליהם יעמדו יחדיו. אז יש ניתוק, העולם בנוי מארץ, חומריות, והשמיים הם לא מחוברים. וכשבא לבנות בית המקדש כביכול בשתי ידיו, שנאמר, מקדש אדוני כוננו ידיך. מתי תבנהו בשתי ידיך, ביד שמאל וביד ימין, חול וקודש ביחד, אדוני ימלוך לעולם ועד, לעתיד לבוא, כשהשם ימלוך לעולם ועד. אז זה באמת מסכם בצורה יפה את הרעיון הזה של הרב קוק, החיבור הזה בין הקודש והחול. בואו נסכם מה ראינו פה בסרטון הארוך הזה, אבל סרטון מאוד מאוד חשוב. אז ראינו קודם כל שהרב קוק מחלק בין דורות קודמים לדור שלנו, דור עקבתא דמשיחא, שהוא דור שהוא טוב מבפנים, טוב מלגב, ורע מבחוץ, ביש מלבר. מבחוץ, בהסתכלות חיצונית, הוא נראה כמו דור שמחלל שבת, שרובו מחללי שבת ואוכלי שפנים ובועלי נידות, וכך, ומתייחסים אליהם בכזה זלזול, ואותם אנשים שמתייחסים אליהם בכזה זלזול לא מבינים, הם לא רואים, הם לא למדו את רזי התורה, ולא הבינו שזה דור מיוחד, זה דור שצריך להתייחס אליו אחרת, זה דור שהוא עקבתא דמשיחא, הוא חמורו של משיח. דהיינו שיש בו קדושה פנימית, הוא מחובר לעם ישראל, הוא מחובר לטוב ולעשות טוב. עכשיו גם צריך לחבר אותו אל הקודש, צריך שהוא יבין את החשיבות של תורה ומצוות, הוא יבין כמה שזה טוב, כמה שזה טוב להידבק בקדוש ברוך הוא, כמה שזה טוב לשמור את מצוותיו. אין דבר טוב מאשר להידבק לקדוש ברוך הוא. ולכן את הכופרים שבדורנו יש לקרב בעבותות אהבה, בוודאי לא בזלזול, בוודאי לא בניצול, בוודאי לא לקרוא להם אוכלי שפנים ובועלי נידות, לא זו הדרך וזו לא הגישה. צריך להבין שכולם, גם הדתיים, גם החילונים, גם אלו ששומרי תורה ומצוות וגם אלו שלא, כולם צריכים להידבק בקדוש ברוך הוא, כולם צריכים לשוב בתשובה. הדרך לעשות את זה, זה על ידי דרך החול והקודש, על ידי בניין החול של האומה, גוף האומה, ועל ידי זריקת נשמה לתוך הגוף הזה. הציונות החולונית, הציונות החילונית, איננו רק של חילונים, זו טעות, זו טעות בהבנה. הציונות החילונית זה הציונות שבונה את גוף האומה, בונה את החול, זה ציון, וזה גם אנשים עם כיפה על הראש, גם אנשים ששומרי תורה ומצוות, הם חלק מהציונות החילונית. אל תיתנו לאשליה ולמיתוס של ציונות חילונית שווה חילונים, זה לא נכון. לעומתה, אין ציונות דתית, אלא הציונות המקדשית, הציונות שעוסקת בקודש, ואיננה רק של דתיים. גם מי שכרגע לא שומר תורה ומצוות, גם הוא צריך להשתתף, וגם הוא צריך לקבוע כיצד תזרק הנשמה בתוך הגוף הזה, והתנועה הזאת נקראת ירושלים, וכולם צריכים להשתתף בה, גם בציון וגם בירושלים. אז החופשיים חזקים בלאומיות, ואילו חלשים בחיבור לקודש, לעומתם היראים חלשים בלאומיות וחזקים בחיבור לקודש, והם צריכים להתאחד ביחד, והחיבור ביניהם זה מה שיהיה טוב לעם ישראל. ראינו לרב קוק יש הערכה רבה לדוקטור הרצל, עליו השלום, ולמפעלו, אין ספק בכך, וממילא גם אנו תלמידיו ותלמידי תלמידיו הולכים בדרכו של הרב קוק, גם אנחנו יש לנו הערכה רבה לדוקטור הרצל זיכרונו לברכה, וגם אנחנו שמים אותו בראש, ומבחינתנו הוא חמורו של משיח, כמובן עכשיו אתם מבינים את המשמעות של המושג הזה, של חמורו של משיח. ראינו את הביקורת
ביקורת חריפה של הרב קוק על הביטוי הזה, ציונות דבר אין לה עם הדת, זה לא נכון, זה לא יכול להיות, זה לא טוב, זה רע, זה עלול לשבש ולגרום שבעתיד התנועה הציונית לא תצליח, ותהיה איזושהי עזיבה של האידיאל הזה של בניית הארץ ותקומת האומה, וראינו גם בסוף שאת המקדש אנחנו צריכים לבנות בשתי הידיים, ביד שמאל שהיא היד של החול, וביד ימין שהיא היד של הקודש של הרוחניות. אני רוצה לסכם פה את כל הסדרה שראינו עד עכשיו, סדרה ארוכה, סדרה חשובה, מה שהוביל אותי לעסוק בסדרה הזאת, כמובן לא המלחמה, עוד הרבה לפני המלחמה התחלנו את הסדרה הזאת, ראיתי את הכאב, כאב לי מאוד לראות את מלחמת האחים, ברוך השם שהיא לא הגיעה למלחמה ממש, של הרג ושל פציעה, אבל זה התקרב לשם בצורה מפחידה מאוד. ראיתי גם שהאויבים שלנו, המחפשים לכלותנו, אמרו את זה כבר לפני הרבה שנים, שהם רוצים לקרוע את קורי העכביש, שמדינת ישראל היא קורי העכביש, קל מאוד לקרוע אותם, היא לא תחזיק מעמד, כי כל הזמן אנחנו עסוקים במריבות פנימיות. היה חשוב לי מאוד לשבור את ההבנה הלא נכונה, את המחשבה הזאת שכביכול הדתיים שונאים את החילוניים. מחשבה מעוותת, מחשבה רעה ולא נכונה. מחשבה שרק הוסיפה פילוג בעם. זה לא נכון. וגם הפוך, החילונים לא שונאים את הדתיים. זה פשוט לא נכון. ולכן היה חשוב לי, ברגע שראיתי שמשתמשים במושג הזה, חמורו של משיח, כאיזשהו הוכחה לכך שהדתיים מזלזלים ושונאים ורוצים לכפות מדינת הלכה לחילוניים, הבנתי שיש פה בעיה עמוקה, ושלצערי, בגלל שאנשים לא מבינים את המושג הזה, הם גורמים לאנשים להוסיף שנאה ולהוסיף פילוג בתוך העם. אז עכשיו למדנו, הבנו מה זה חמורו של משיח. חמורו של משיח זה בוודאי לא ביטוי מזלזל, הפוך, זה ביטוי מאוד מכבד. לקרוא להרצל, משיח בן יוסף, לקרוא למעשה לכל מנהיגי עם ישראל, מהרצל ועד ימינו, כמה שהם היו טובים, כמה שהם היו רעים, אבל כל אחד מהם ביטא בדורו, בזמנו, את חמורו של משיח, את משיח בן יוסף. המנהיג שלנו, בכל ממשלה וממשלה במידה מסוימת, הוא משיח בן יוסף, כי הוא אחראי לבנות את בניין החול של האומה. ולכן זה בוודאי לא ביטוי של זלזול, הפוך, זה ביטוי של כבוד, זה ביטוי של כבוד והערכה. היראים לא היו מוכנים לשמוע את הרב קוק קורא להרצל חמורו של משיח. הוא חמורו של משיח, הוא מביא את הגאולה, הוא מביא את המשיח, איך אתה יכול לקרוא להרצל כזה דבר? כי מבחינת הרב קוק, חמורו של משיח זה ביטוי מכבד וטוב, וכולנו, גם אני, שאני שומר תורה ומצוות, וגם מי שלא שומר תורה ומצוות, כולנו בדור הזה חמורו של משיח. גם אני חמורו של משיח, וכולנו בדור הזה חמורו של משיח. שנזכה בעזרת השם שהסדרה הזאת, וכל מי שעוסק בחיבור, בלימוד של רזי תורה כדי לחבר את עם ישראל, כל מי שעוסק לא להשתיק את המחלוקות, אבל קודם כל לבנות את המחלוקות על גבי חיבור, להבין שיש בינינו חיבור, שאנחנו אחים, ורק מתוך כך להתחיל לברר ולבדוק איך אנחנו רוצים שתראה מדינת ישראל. מי שעוסק בדברים האלו הוא אדם טוב, ואני מקווה מאוד שהדברים האלה, הסדרה הזאת תהיה חלק מהסיפור הזה, לחזק את כל מי שעוסק בקודש הזה, בלחבר את עם ישראל אחד לשני, כדי שאנחנו באמת נבוא לגאולה השלמה, שהיא החיבור והדבקות בקדוש ברוך הוא, שאין דבר טוב מזה. שנזכה במהרה בימינו לנצח את אויבינו, לרדוף אויבינו ולהשיגם, ולא לשוב עד כלותם, ונחזור לבנות את הארץ הזאת, גם מבחינה חומרית וגם מבחינה רוחנית, כולנו ביחד. צריך את כולם, את שתי הידיים. נתראה בעזרת השם בסרטון הבא.